כיפת ברזל היא מערכת שפותחה על ידי התעשייה הביטחונית והאווירית בישראל, תוך מטרה לספק ליישובי הדרום הגנה מפני רקטות ארגוני הטרור בעזה. היא מסוגלת לירד חלק מן הרקטות קיצרות הטווח שנורות באזור שבו היא מוצבת, על אף שתפקודה נכון להיום אינו מושלם. מי שאחראי על תפעולה של המערכת הוא גדוד 947 של חיל האוויר הישראלי. אחרי לחצים רבים מצד ראשי רשויות בדרום, הוצבה לבסוף כיפת ברזל בבאר שבע ב-27 במרס 2011, ולאחר מכן באשקלון ב-4 באפריל. הצבתה לוותה ברגשות מעורבים. מצד אחד הרגישו האזרחים שסוף כל סוף הגיעה המערכת שצפויה להעניק להם קצת שקט מפני הרקטות שמדירות שינה מעיניהם. מנגד, ניסתה המערכת הביטחונית להנמיך ציפיות ואמרה כי כיפת ברזל לא תוכל לירט כל טיל. אנחנו מדגישים כמובן, בוודאי בשלב של הניסוי המבצעי, שההגנה כלשהי היא לא הגנה הרמטית. אז איך עובדת כיפת ברזל? זה אומנם נשמע פשוט, אבל מתברר שלא כל כך. ברגע שהמערכת מזהה רקטה שמשוגרת לכיוון האזור, היא מתבייתת עליה בעזרת המקם. אם המערכת מזהה שהטיל מכוון לשטח פתוח, היא לא תנסה לירט אותו. לעומת זאת, אם תזהה המערכת שהטיל מכוון לעבר שטח בנוי, היא מיד תשגר טיל נגד שנועד לפוצץ באוויר את הרקטה. בשבעה באפריל, שלושה ימים אחרי שהוצבה באשקלון, הצליחה כיפת ברזל בפעם הראשונה לירט באוויר רקטה. היירוט המוצלח פתח את כל מהדורות החדשות. כיפת ברזל מתחילה לעבוד. השמיד הרקטה ששוגרה לעבר אשקלון. תיעוד ההצלחה עורר אופטימיות רבה בקרב תושבי הדרום. ביום שלמחרת זה קרה שוב. מרבית תשומת הלב של האזרחים והתקשורת ניתנה להצלחת המערכת, למרות שיש לזכור כי במקרים רבים המערכת פספסה. לכן, למרות שלא מדובר במערכת מדויקת במאת האחוזים, עבור תושבי הדרום מדובר במגן החדש שגורם להם לנשום מעט לרווחה. רוצה לומר ברוך השם, המצב יותר רגוע, וזה נותן הרגשת ביטחון. מיד לאחר שהוצבה המערכת באשקלון, התקבלו דיווחים על תושבים שאם משמעת הזקת צבע אדום, מסרבים להיכנס למרחבים המוגנים, ובמקום זאת עולים לגגות גבוהים כדי לצלם את המושיעה החדשה בפעולה. בפיקוד העורף ממשיכים להדגיש כי הצבת המערכת לא מייתרת את הכניסה למרחבים המוגנים.